לפני שנראה טבלה מאוד מעניינת, מאוד מומלץ לשמוע את שיחתו של הרב יואל שוורץ, שביחד לפני הרבה שנים לימדנו מדבר ירושלים. בכל זאת, ההרצאה שלו זה על תמוז, שהוא חודש של חטא, עונש ותיקון. כן, בהרצאה שלו הוא מקיף הרבה מאורעות שקרו בתמוז, מאוד משמעותיות, שהייתה להם השלכה מאוד חשובה על ההיסטוריה של ישראל, בעבר, בהווה, אולי גם בעתיד. בכל זאת, מה שאנחנו נראה פה, לפני זה נרמד גם גימטריות מעניינות, הרב שוורץ מאוד אוהב גימטריות, הוא רואה בזה חלק מהתקופה, בשמובב, שמעגול בבינה, כל התור, ואחרי זה נראה טבלה, מאוד משמעותית, כפי שתראו, שמלמדת שאנחנו במצב מיוחד בחודש תמוז, תש"פ. בכל לפני זה גימטיה. זה בעצם גימטיה, מה שאתם רואים פה זה גימטיה של הרב שוורץ. כל השאר זה גימטיות שלי. יכול להיות חודש תמוז, 765, גל שני של הקורונה, גם 765. ככה שהוא כמובן קשר משמעותי וחשוב, חודש תמוז, כן, חודש של הרבה צרות, ואחד מהם הגל שני של הקורונה, שבדי שזה חמור מהראשון. יחד עם זה מצאנו, בעצם כבר מזמן, ראינו במקומות אחרים, שהגימטריה של הצרת 765, שהיא מסמלת את צרה, אותה מתיות, את צרה אל יעקב ממנה יבשע, את שרה, 765, את שרת, וגם בחינת מגפה. כל זאת המעניין ביותר שבפסוק את שרה אל יעקב, ממנה יבשע, באמת, אומר החתם סופר, ממנה מיות המן, מתיות המן, מהמן יבשע. כן, יש לנו אמנים בזמננו, כמובן. בכל זאת, את שרה היא בגימטריה 781, שזה תשפ"א, שזה פי ברלנד וגם הרב בריסק, תשובה, בעצם זה גאולה בעיתה, והגאולה בתשובה, בעצם אותה גימטריה, 785, כן? 765. כל מאוד מעניין, הגאולה כמובן בתשובה, ואמרנו גם שהזמן המתאים ביותר, לגאולה כפי ש... לתשובה כפי שראינו בשם אחד מאדמו"רי ויז'ניץ לפני 100 שנה, ספר רואה בישראל כתב, שבשנת תש"פ יהיו חודשי תמוז ואב מאוד משמעותיים לגאולה, תשובה. אם הוא מביא את השמה מביא גימטריה של תשובה ובינה, בינה שהיא שורש התשובה, לבבו יבין ושבתא בינה, ותשובה זה גימטריה 780 תש"פ. בכל זאת נראה עכשיו את הטבלה מאוד מעניינת ומתאימה לנושאים האלה. אם כן, מה אנחנו רואים בטבלה? מה שחיפשנו? חיפשנו את חודש תמוז עם השינה הזאת תש"פ. מעניין. נו, מה מופיע פה? כיוון תקווה שתהיה תשובה, אבל חודש של אמונה. צריך מאוד לחזק את האמונה בחודש הזה, ויש הרבה מאורעות שמחזקים את האמונה, חוץ המרגלים בתמוז, חטא העגל, הרבה דברים שקשורים לחודש הזה, הרבה מאורעות, ולצערנו חלק גדול מהם זה המרגלים, חץ העגל, שכמובן כשמדברים על המרגלים כמובן רוב ההליכה שלהם הייתה בחודש תמוז, וספר היציאה אומר גם בבילה, היות וחודש תמוז זה חודש של ראייה ראובן, לכן נכשלו, ראייה זה חודש של תאוות, גם קשור לחימום תאוות, לכן גם משדה הגאווה כפי ש הרב שוורץ הביא, תמיד בחודש תמוז, חודש של תאוות.
בכל זאת, גם חוזה של אסונות, בכל זאת, בלתי עשות את כל מצוותיי, אפרכם את בריתי, הקדושה כמובן, אומר הקדוש ברוך הוא, נו, הפקדתי עליכם בעלה. מוי, זה בעלה מהקורונה, אמנם זה שחפת, גם קצת עושה בריאות. בואו שם זה לא שחפת, אבל הקורונה הזאת עובד גם בריאות. וקדחת, מחילות עיניים וקיצור, כללות נוראות בגלל שלא עושים את המצוות, שמאפרים את הברית, את הקדושה, זה מה שקורה. ומה התשובה לתרבות חטאים, אנשים חטאים, רואים את התרבות של היום, תרבות של גויים. בכל זאת, זה צריך להביא לתשובה, זה החודש שמתאים לתשובה, ראשי התיבות עמוד, כן? שזמנים של זהו מהמשים ובאים, כן? זה זמן של תשובה, וזה תקופה, כפי שאמרנו, לשמור את מצוות השם, לשמור את שבותיי, וחיזוק האמונה, אנוכי השם אלוקיך שעשיתיך ממצרים, מבית העבדים, זה היסוד של האמונה כמובן, ידוע, זה האמונה, גם בגאולה, הכל, מונח בפסוק הזה, אם כן, טבלה מעניינת ביותר, מלמדת על החשיבות של חודש תמוז, הזה, שמי יודע מה יהיה מה הקורונה הזאת, שהגלים האלה הולכים וממשיכים הלאה, נו, מה הרמב״ם אומר, כל שעה שבאה צריך לפשפש ומעשינו לעשות תשובה. ואם לא, הרמב״ם אומר, איך אומרים הפסוקים? בהתחלה הלכתי עם מקרי, יותר מה זה מקרה, לא מקרה, כנראה יש פה משהו שהביא את הקורונה הזאת. אז אומר הרמב״ם, אם ככה תחשבו שזה מקרה, אז הקדוש ברוך הוא יעשה כפליים, חמת קרי. נו, צריך לעשות תשובה כנראה. ואז זוכים גם למשיח. אם כן, טבלאות מעניינות, כפי שאמרנו, מאוד כדאי לשמוע את השיחה של השוורץ מההתחלה עד הסוף, ממש בקיאות בהיסטוריה של העולם ושל ישראל, וכל המוראות שקרו בתמוז, זה פשוט לא יאומן. וזה צריך להביא אותנו לחשבון נפש, לדעת, התורה היא הבלופרינט של הבריאה, היא התוכנה של הבריאה, והכל נמצא בה, ידוע. והנה פה יש לנו חודש תמוז, זה תשן פי, שממש חודש שצרינו הרבה תרבות חטאים, הרבה עבירות, הרבה הפרת ברית, וכמובן התשובה היא הפתרון, והיא שתביא את המשיח ואת הגאולה. כן, טבלות חשובות, אפשר להגיד טבלה חשובה, דברים חשובים, כמעט זה חשובה, ובתקווה באמת שסוף סוף ישראל יעשו תשובה, יבינו שמקור הקורונה זה לא מקרה, לא מזג אוויר, לא זהו, אלא חטאים, חטאים שפוגעים בכתר, שפוגעים בזה קרת, כן? הקורונה זה קרן, זה קרת, אפילו רש"י אומר ביחזקאל, הפירוש של קליל ש... הטרץ, רש"י מביא שם, יחזקאל, קורונה, פירוש קורונה, כמו שאנחנו אומרים. אם כן, טבלה חשובה, דברים חשובים, ובתקווה באמת, שסוף סוף עם ישראל יכיר באמת האלוקית, יעשה תשובה, ורק אז נזכה לגאולה השלמה.